חנוכה, חנוכת מקדשנו, בגיל ובשמחה ממלאים את ליבנו, לילה ויום סביבוננו יסוף, סופגניות נאכל בם לרוב, העירו, הדליקו. מי יכול להגיד לי? What were the 3 מצוות? King Antiochus did not let the Jewish people keep. Oh yes, Daddy. נאות אשר חוללו המכבים. נאות אשר חוללו המכבים. קטן וכולם וביתם סורה חושך על השבות סורה בפני האור סורה חושך על השבות סורה בפני האור. ניצחון המכבים לספר לזכור לנער כדאי, לא בזה